ואנחנו חוזרים גם ביום הזה ל7 באוקטובר, לצד הכאב, השכול והצער הגדול ביום הזה, גם גבורה רבה של אזרחים שהגיעו אל התופת רק כדי להציל חיים. השבוע נודעה זהותם של מקבלי אות נשיא המדינה על גבורה אזרחית, ביניהם גם ערן מסס. הוא עשה את כל הדרך מהקריות אל עוטף עזה ביום 7 באוקטובר, וכולנו זוכרים את האירוע הקשה בו הוא מחפש אותות חיים באזור מסיבת הנובה. כך זה נראה. יש פה מישהו עם סימן חיים, שייתן לנו סימן חיים. מישהו שיכול לתת לנו סימן חיים. מישהו עם סימן חיים. אין? שום סימן חיים? סגן אלוף במילואים, ערן מסס, שלום. שלום וברכה. לחזור למראות האלה, לקולות האלה, מה זה עושה לך? לחזור זה מילה לציבור שרואה את זה, לי זה לחיות את זה. כל רגע, כל דקה, מאותו יום. כל רגע, כל דקה. אני מנסה לחשוב באיזה היגיון אתה לוקח את עצמך, כל הדרך מקריית אתא אל עוטף עזה, אתה מבין בכלל לקראת מה אתה הולך? בטוח לא היגיון, אבל לא היה לי שמץ של מושג בדיוק כמו כל המדינה שקם על הבוקר הארור הזה, אבל פשוט צו מצפוננו כשיש משהו במדינה הזאת שקורה בעיקר ברגעים הקשים, פשוט גרם לי לעלות על מדים באופן אינסטינקטיבי, כמי שהיה בצבא 25 שנים, לקחת את האקדח שלי עם 10 כדורים, ופשוט לנסוע דרומה, לא ידעתי לאן גם, אבל התחלתי לנסוע דרומה. אמרתי, לאן שאני אגיע, כנראה שיהיה טוב ולעזור למי שצריך. כן, והחלק הזה הוא חלק קטן מאוד, כמובן, מהיום הזה. אתה לא רק מחפש ניצולים באזור הנובה, אתה נלחם במחבלים ממש באזור המושב פטיש. ספר לנו קצת על מה שחווית שם. מושב פטיש בעצם זה המקום, בעצם זו הזירה השנייה שאני מגיע אליה. הראשונה אני רואה גופות מוטלות לצידי הדרך, מנסה רגע להבין מה קורה, כי אני לא פוגש את מה שאני יודע שאני אמור לפגוש, שזה הצבא במלוא הדרתו. ואני נכנס לפטיש, שם אני מגלה בעצם ילדים שהצליחו להימלט מהטבח והגיעו למושב הזה. ואני מחפש מישהו שייתן לי איזה הכוונה, מה צריך כעזרה, ואני מוצא את עצמי כמי שבסופו של דבר מקים שם את החמ"ל ומנהל רגע את המצב הזה. דרך העדויות של מה שאני לוקח מהילדים, זה מה שמוביל אותי מיד לאחר מכן ללב מסיבת הנובה, למראות קשים מאוד. מראות קשים מאוד. בחודשים האחרונים אנחנו רואים את צה"ל מפרסם את התחקירים הראשוניים שלו על אירועי 7 באוקטובר. התחדש לך משהו בתחקירים האלה, או שבעצם מה שראית, מה שידעת, זה מה שיוצא? אני לא חשוף לא נחשפתי לכל התחקירים, אבל אני יודע ממה שאני ראיתי, יש כמה דברים שעדיין לוט בערפל מבחינתי, שאני יודע כנראה אקח אותם איתי עד סוף חיי, אבל אני סומך על הצבא שבסופו של דבר ישקף את מה שצריך לשקף, אבל אני לא מופתע. אני חושב שזה אפילו חמור ממה שמוצג. וואו. והיום, יולי 25, כמעט שנתיים אחרי, ממה שהיינו אז לאיפה שאנחנו היום, באיזה עין אתה מסתכל על המצב היום? עין חיובית, טובה, הפכנו את הקערה, או שיותר מדי זמן ואנחנו עוד לא שם? זו שאלת השאלות, אבל אני, בתחושתי האישית, מהרגע שאנחנו, ואני יודע מה עשינו בעזה, כי גם המשכתי אחרי זה בלחימה שם, השכול הוא נושא כאוב, הוא פוגש אותנו כל יום, ואנחנו עוד נפגוש את הדבר הזה קדימה, לצערי. אני חושב שזה שלב, זה בדיוק השלב שבו צריך כבר להתחיל לשנות את כללי המשחק. או לעצור,
או הכל, מה שנקרא. אז אי אפשר להישאר בתחום האפור. אנחנו יותר מדי זמן בתחום האפור, זו דעתי. כן, בהחלט. ומכאן גם להוקרה של מדינת ישראל שמשתקפת על ידי אותו אות של נשיא המדינה. בוא ספר לנו על עצם הידיעה, מי מספר לך על זה שאתה מקבל את הדבר המכובד הזה? אני בדרכי לאיזושהי פעילות בנושא פוסט-טראומה, כולי עסוק בזה בימים האחרונים, ואני מקבל טלפון מלשכת הנשיא, אומרים לי שהנשיא רוצה לדבר איתי. בהתחלה זה נשמע כמו מתיחה קטנה, או אני בסך הכל איש אלמוני מהקריות, והנשיא מדבר איתי בכבודו בעצמו, ומודיע לי הוא גם אומר את זה כמובן בידיעה רבה על מה שקרה, והוא מספר שבסוף הסרטון הזה שנהיה כל כך ויראלי מאותו יום, הפך להיות מעין הפסקול של הנובה בהקשר הזה, הפסקול הטרגי. ורק מאוחר יותר חיברו את הכל לשם ולבן אדם, והם החליטו שאני אקבל את האות הזו, וזה ריגש אותי ממש. ממש, לא רק בשמי, בשם כל מי שאני מייצג על אותו יום שהגיע לשם מעצמו ומרצונו, ולא הסתכל אחורה ולא על עצמו, רק על מה שאפשר לתת ולעשות. ויש כל כך הרבה כמוני, אני באמת טיפה בים בהקשר הזה, ואני מרגיש שאני מייצג אוכלוסייה שלמה בעניין הזה. לחלוטין, אני מנסה להבין, אתה עצמך שחווית את הדברים, עד כמה אתה מצליח להעריך באמת אנחנו מדברים פה על גבורה אזרחית, אנחנו מדברים פה על ערבות הדדית, על הערכים הבסיסיים של העולם היהודי, של החברה הישראלית. אתה מצליח להבין עד כמה היית משמעותי ביום הזה? אני כן, ועם זאת אני לעתים מתמלא גם רגשות אשם של למה לא יצאתי מוקדם יותר, למה לא הספקתי יותר, וברור לי המורכבות והסיטואציה, שאם הייתי מבין לאן אני נקלע, אולי הייתי נערך לזה אחרת. אני בהחלט מבין, אני מבין את הפאזל השלם, שאם לא היו אנשים שיוצאים קדימה, ומביאים את הערכים האלה, ומביאים את היהודי האמיתי, מה שנקרא, לטובת העם, המצב היה כנראה הרבה יותר גרוע ביום הזה. אם לא, כנראה לא היינו יושבים פה עכשיו. לחלוטין. אז את הטקס ואת האות אתה תקבל בחודש ספטמבר, אם אינני טועה, נכון? בטקס. ומשם, לאן הולכים? יש מחשבות אולי להשפיע ברמה גדולה יותר, לא רק מתוך מצוקה, לא רק מתוך משבר כזה, אולי בתפוצה גדולה יותר ציבורית? אז קודם כל אני רוצה להגיד לך שאני בחרתי. אני אומר את זה בקול כואב, אבל אני בחרתי להמשיך. לא מעט פעמים בדרך, אם לא היה לי סביבה נכונה ותמיכה נכונה, ואנשים שתמכו אותי מסגן הרמטכ"ל הנוכחי ועד המשפחה שלי, אני לא יודע לאן היו מוביל אותי כל מיני מחשבות קשות. זה צלקת. ובהחלט בחרתי ללכת גם בתחום של ההסברה, ופגשתי בעולם תמיכה וחיבוק, שאני לא חושב שמדברים עליו מספיק. אני אומר לך, הייתי במקומות בעולם, מקומות שלא חשבתי שקיימים, יהיה פארו וכו', שיש שם קהילות שכל כך אוהבות את ישראל, כל כך מאמינות ותומכות אפילו יותר מתוך יושבנו, וזה נתן לי כוח להמשיך, ונתן לי את הרצון לעשות, אז אני בהחלט ממשיך בכל הכוח בהסברה, ולצד זה, בטיפול באנשים פוסט-טראומטיים. אני חושב שהמעגל האמיתי של מה שהמדינה הזאת תצטרך להתמודד איתו בשנים הקרובות, זה המעגל של כל הפוסט-טראומטיים, של כל מי שנמצא היום בלחימה, עם הקשיים. אנחנו שומעים חדשות על אנשים ששולחים את ידם בנפשם, וזה ההתמודדות הבאה של המדינה הזו. לחלוטין, אתגר גדול מאוד. ערן, אתה מרגש אותנו מאוד מאוד. מרגש, זה לא מילה, אתה מדבר ואני מצטמררת. ממש, שעות שאתה מקבל זה באמת מעט ממה שמגיע לך. יריב, אתה רוצה לומר מילה? ערן, קודם כל, אתה יודע נכנסת עכשיו לידי עוד אדם. נכון. ואני מייצג הרבה אנשים פוסט-טראומטיים בבתי המשפט, מול המשטרה, מול משרד הביטחון. ואתה יודע, לך יש היום תפקיד חזק מאוד בחברה הישראלית. שאני אומר בבתי משפט, שאני אומר במשטרה, שהאנשים האלה הם שקופים, כי זה לא הפצוע
שרואים עליו את הקטיעה, את הפציעה, כלום. זה אדם שקם וכל העולם שלו השתנה לגמרי. ושאני מדבר בבתי משפט, אפילו אתה שומע ציניות של מערכות לא טובות, של שפיטה, של משטרה, לא יודעים איך להכיל את זה. שוטרים מרביצים. ראינו אירוע בתל אביב, איך עלו לאוטובוס והרביצו. כלומר, התפקיד שלך היום, אחרי שאתה עם שוך הסערה הזאת של הטקס, ועבורנו אתה גיבור ישראל אמיתי, אתה צריך להיות שגריר של אלפים, כי מדינת ישראל לא מבינה את גודל האירוע הזה, כי חושבים שפוסט-טראומה זה הצגה, חושבים שזה משהו שזה שבלונה, וטוב יהיה שהחברים שלך יזכו מאדם חזק כמוך, שאתה תהיה הפה שלהם, ואני מאחל לך בריאות. אמן, אמן ואמן. וזה מורשת קרב שצריך להעביר גם לדורות הבאים ולצעירים. תודה. אני אגיד שאתה גיבור על כוחך, כי כשיצאת, לא חיפשת להיות גיבור. בדיוק. יצאת כי זה היה נכון לתפיסת עולמך. ולכן אתה גיבור בעל כוחך. לחלוטין. כל מה שנאמר פה נאמר מליבי, אבל אני מבקשת לברך אותך. אני מבקשת לברך אותך שהקדוש ברוך הוא ייתן לך חוסן נפשי, והתעצומות נפש שהפגנת ימשיכו להיות חלק מהמהות שלך, כי אתה עברת בעצמך טראומה, אין לי ספק. אני אימא ואני סבתא ואני אישה ואני בא לי לחבק אותך באמת על העשייה המקסימה שלך, ואני רוצה לברך אותך שתהיה חזק גם נפשית, גם פיזית, ותצליח בעשייה שלך. שולחת לך חיבוק, ומה אני אגיד לך? שתהיה לנו בריא. בריא. אני רק רוצה... משפט קצר שלך, קודם כל אתה גיבור ואני מורידה בפניך את הכובע, ובאמת בעיניי אתה מייצג אלפים שקמו ב7 לאוקטובר בלי צו 8. הם לא חיכו, הם קמו עם צו הלב והלכו להילחם, והצו 8 הגיע תוך כדי. ובאמת אני רוצה פה רק לציין את בן של חברה שלי, ניב אייבס, זיכרונו לברכה, שהוא יצא ללא צו 8 להילחם, ובאירוע מאוד טרגי נהרג מאש כוחותינו ולא מכירים בו עד היום כחלל צה"ל, למרות שהצו 8 הגיע תוך כדי השבעה, וזה משהו שבעיניי צריך להשתנות. אבל כן, המדינה לא מחר צריכה לעשות את התוכנית ואת התקציב לשיקום הנפש של מדינת ישראל, ובעיקר הלוחמים שלנו, זה משהו שכבר צריך לעשות מעכשיו. כי החיילים, הלוחמים האלה, שחלקם כבר בבית, הם כבר חזרו למעגל החיים, ונורא נורא קשה להם, ואני רואה את זה עם משפחות, שנשים פונות אליי ואומרות לי, הוא חזר, אבל הוא לא פה. לחלוטין. ואני מסתכלת עליך תוך כדי שאתה מדבר, ואני רואה את העיניים שלך, של גיבור עם שריטה פתוחה, אבל אתה גיבור. אז תודה לך, ותודה על כולם. לגמרי. ערן מסס, גיבור ישראל, מקבל אות נשיא המדינה לגבורה אזרחית. תודה רבה לך שהיית כאן איתנו. תודה.